זה דור של משיח, תדעו. אנחנו כולנו כסוס שוטף במלחמה, תדעו. אנחנו נמצאים בדור של משיח. להגיד כל מה שאנחנו מרגישים וכל מה שחושבים, זה לא גדולה. אנחנו נזהרים מההתחלה שהתחיל כל הזעזועים, רק לדבר דברי תורה ולהגיד חיזוק. אבל מה שמרגישים בלב ומה שחושבים, אנחנו שומרים את זה לעצמנו ולקרובים אלינו. זה זמן שצריך הרבה להידבק בשם. מי שחושב, הנה קרה, מנצחים, תכף מנצחים, זהו נגמר, הוא טועה טעות חמורה. זה לא קשור לא לניצחון, זה לא קשור לא למשהו נקודתי, זה קשור למשהו רוחבי בעולם. זה קשור למשהו רוחבי בעולם. מי שחושב שזה נקודתי, הוא טועה טעות חמורה. מה אמרנו לכם על הכיסא הזה? שהמשיח, ביאת המשיח התחילה. מלחמת העולם השלישית התחילה. מה זה מלחמת העולם השלישית? זה בית שלישי. התחילה. איך זה התחיל? מהקורונה. יהיה עליות, ירידות, פתאום הכל ייראה טוב, ופתאום הכל ייראה, אבל עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. אם לא, נדע ליישר את דרכנו. קודם כל, אהבת חינם. אנחנו לא צועקים, אומרים, יהיה אסונות ויקרה. לא. אנשים שואלים אותנו, הרב, אמרו לנו לברוח מאיטליה, איטליה תיחרב, זה ייחרב. יפסיקו להפחיד אנשים, אנשים מספיק כבר פוחדים, ואנשים מספיק כבר נמצאים בחרדה ובאימה גדולה. בטוב טעם בדעת, לא בחרדה, אבל אנשים צריכים לפקוח את העיניים שלהם. אהבת חינם זה הדבר הראשון. הגמרא אומרת, למה בית ראשון רק אחרי 70 שנה, מיד נבנה בית שני? כי ידעו, חטאנו, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, עשינו תשובה, נגמר. בית שני, לא. היה שנאת חינם, וזה נשאר בלב, לא תיקנו את זה, ונשארנו עם זה עד עכשיו. כל אחד, מישהו מדבר איתו, חושב מה הוא רצה ממני, אה הוא רצה זה, אני שונא אותו, הוא עשה לי ככה. זה שנאת חינם. וכל עוד שלא נעבוד על שנאת חינם, אנחנו מגיעים לקצה, העולם מגיע לקצה, לקצה, לקצה. צריך לעבוד על עצמנו, על אהבת חינם. על אהבת חינם צריך לעבוד על עצמנו, ומי שחושב שממנו הרעה תפסח ולא ייגע בו, הוא טועה. כל אחד בזמן זה ייגע בו. אחד נגע בו בקורונה, אחד נגע לו באסון הזה. מי יודע באיזה אסון כל אחד יפגוש אותו הבעיות. לכן, אדם צריך קודם כל אהבת חינם, אהבת חינם, אהבת חינם, להוציא שנאת חינם, להוציא דברים לא טובים מהראש, להוציא מחשבות לא טובות מהראש. אדם שאתה יודע שהוא שלילי עם מחשבות, עם דברים לא טובים, תתרחק ממנו, אל תהיה בקרבתו, זה לא בריא, זה לא טוב לך. צריך לדעת להסתכל על החיים בצורה אמיתית ונכונה ובריאה. מי שלא מסתכל על החיים בצורה אמיתית ובריאה, והוא עוד תפוס בכל מיני תפיסות ומחשבות ואגודות של סיפורים שהוא בנה בראש שלו, הוא לוקח את עצמו לאבדון. תשתחררו, אסירו הבגדים מצויים מעליכם, אמר השם. תשתחררו מכל התפיסות הישנות. היום זה תפיסות חדשות. התפיסות חדשות שהן הישנות, כי איבדנו את התפיסות הישנות האמיתיות. נתפסנו על תפיסות חדשות שהן ישנות של תקופה שהתפיסות האלה בכלל לא תופסים כלום במציאות ואין להם כלום למציאות.